פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, שיהיה לכם חנוכה שמח, שנזכה לחנוכת המזבח, שהשם יברך אתכם עד בלי די. תודה, חזקו ואימצו. כולנו יודעים שבחנוכה, השם חנוכה, נקרא על שם חנוכת המזבח. מה זה חנוכת המזבח? הרי בית המקדש כידוע לא נהרס על ידי היוונים, למרות שזו הייתה התוכנית של ניקנור, אבל כמו שאתם יודעים, ניקנור לא עלה בידו. שכשכבשו היוונים את ארץ ישראל, את ירושלים, את מקום המקדש, במקום להחריב אותו, הם חיללו אותו. מה פירוש חיללו אותו? הקריבו עבודה זרה על מקום המזבח, מילאו אותו בפסילים, באלילים, להשתמש במרכזיות שלו לטובת העניינים שלהם. זו הייתה המטרה. וכאשר באים עם ישראל, אז מה יעשו למקדש? יחריבו אותו, יבנו אותו מחדש? האם הוא נטמע? אנחנו יודעים שדבר שמחובר לקרקע לא נטמע. כתוב שיש איסור על העבודה הזרה, על ההרים אשר אתם עובדים אותם את אלוהיהם. אומרת הגמרא, על ההרים אלוהיהם ולא ההרים אלוהיהם. פירוש, לא שההרים עצמם יהיו אלוהיהם. אם אדם, נגיד, לא עליכם, עבד עבודה זרה, מעץ, מכסף, מזהב, מאבנים טובות, אז אותה עבודה זרה הפכה להיות איסור. אבל אם איזה גוי השתחווה לשמש, אז השמש נעצרה, גמרנו, נהייתה עבודה זרה, אסור ליהנות ממנה. אם איזה גוי השתחווה להר, נו, אז אותו הר הפך להיות עבודה זרה, אסור ליהנות ממנו. וכן על זה הדרך, אומרת הגמרא, רק על ההרים אלוהיהם ולא ההרים. מה שמחובר לקרקע אי אפשר לאסור אותו. ולכן בית המקדש, למרות שעבדו בו עבודה זרה, אי אפשר לאסור אותו, לא נאסר. ולכן היו יכולים לבוא בני הכהנים ולטהר אותו. אבל את המזבח שהקריבו עליו עבודה זרה, איך אתה, מה תעשה? נפסל, ולא כבוד. זה לא דרך ארץ, אז הוציא אותו וחנכו את המזבח. נקרא לכם מה כתוב בספר חשמונאים, ויראו מזבח, את מזבח העולה כחולל, ויבעצו לב יחדיו כדת מה לעשות, ותהיה העצה יוצא לנטוס את המזבח עד דריתו לבלתי היות להם למכשול יען כי חילו זרים, ויצאו אותו, והניחו את האבנים על הר הבית אל מקום פלוני אלמוני, עד אשר יבוא נביא בישראל להורותם את אשר יעשון, ויקחו אבנים שלמות אשר לא עלה עליהם ברזל ככתוב בתורת השם, ויבנו מזבח חדש כתמית הראשון. מתי זה היה? בקפי כסלב, וישכימו הבוקר ויעלו עולות כמזבח ויעלו את השם, בשירים וכינורות, בחלילים ובמצלתיים, צלצלים, ויפלו על פניהם וישתחוו להשם על אשר נתן להם עוז ותשועה, ויחוגו את חנוכת המזבח 8 ימים. זאת אומרת, מה שמתאר ספר חשמונאים, ששמונה ימים זה חנוכת המזבח. הוא לא מתאר את הנס המנורה, כן? תכף נראה למה. ויעלו עולות ותודות בשמחת לבבם, ויפארו את פני ההיכל באתרות ובמגיני זהב, ויחטאו את השערים ואת לשכות הכהנים וכולי, ותהי שמחה גדולה בכל העם, כי גלל השם את חרפת הגויים מעליהם. וכך אז ציווה יהודה ואחיו וכל קהל ישראל לחוג את חנוכת המזבח ביום 25 לחודש כסלו, 8 ימים מדי שנה, בהלל ובתודות להשם. אז באמת, הגמרא אומרת שעיקר המצווה
שיש בחנוכה זה להודות ולהלל. איך אנחנו מודים ומהללים? עיקר המצווה זה להודות ולהלל. ותקנו בהלל ובהודעה. ההלל וההודעה שאנחנו מהללים ומודים לקדוש ברוך הוא, בין השאר היא באמצעות הדלקת הנרות. אז עיקר הדלקת הנרות זה להודות ולהלל, פרסום מניסה. כן? זה העיקר. ולכן כותב רבנו יוסף חיים, כמה חשוב ההלל שאומרים אותו בחג חנוכה, לומר אותו בשמחה או פרסום הניסה גדול. וגם הנרות הללו שאנחנו אומרים אותה, וכל המזמורים שאומרים על השם ייחוד בהדלקת נרות, זה הכל בשביל להודות ולהלל. פרסום הניסה, וזה הדבר מאוד חשוב. יש דבר שתמיד ששאלה, כן? מי שקורא את התיאור של מלחמת יהודה, רואה שחנוכת המקדש הייתה באמצע הקרבות. זה לא שניצחו וזהו, וגמרנו ונגמר הסיפור עם היוונים, ועשו חנוכת המקדש. זה היה באמצע הקרבות. אחר כך היו עוד הרבה קרבות אחרים. ויהודה ידע שזה לא סוף הדרך. ידע שאחר כך יהיו עוד קרבות ועוד קרבות. אז מפני מה, דוד לא דוחה יהודה את חנוכת המקדש. תחכה, מה זה פיקוח נפש? חכה, תנצח את כל הקרבות. אז הטעם, יש דבר שהרב עליו השלום היה רגיל להזכיר אותו. יש במדרש כתוב על מה שכתוב, וירח את ריח בגדיו, ויאמר אה ריח בני כריח השדה. אומר המדרש, מה זה ריח את ריח בגדיו? אל תקריא בגדיו, אלא בוגדיו. כן? חשב באותה שעה יצחק שמדובר בעשיו, אז זה מתאים, בוגדיו. ובאמת זה יעקב. והגמרא אומר, המדרש אומר, שני דוגמאות לבוגדים שנראים הכי רחוקים שבעולם ומתהפכים להיות בקודש. אחד זה יוסף משיטה. אומר המדרש, בשעה שביקשו שונאים להיכנס להר הבית, הכוונה בזמן טיטוס, אמרו ייכנס מהם ובהם תחילה. מי ייכנס? יהודי ייכנס, הם פחדו להיכנס. אמרו לו ליוסף משיטה, עול, כנס, ומה דעת מפיק דידך? מה שאתה מוציא שלך, ככה, תגמל אותו, שייתן לו אלו מרס להיכנס. נכנס יוסף משיטה והוציא מנורה של זהב. אחרי שהוא יוצא, אומר לו טיטוס, תשמע, המנורה הזאת יפה מדי בשבילך, אין דרך עדיות להשתמש בזו, תן לי את זה, אני לוקח את המנורה בשבילי. כמו שכולנו יודעים שהמנורה נלקחה לרומא, כמו שרואים בשער טיטוס, כן? אבל אומר לו, מה, רימית אותי? הבטחת ואתה מבטיח ומשקר? מה זה? בתמימותו חשב יוסף משיטה, שאם הוא משרת את טיטוס, אז הוא יהיה בסדר. בסוף עשו אותו עונש מטורף, תכף נקרא. אמר לו טיטוס, עול זמן תניינות, כנס פעם שנייה, ומה דעת מפיק דידך? לך תיכנס פעם שנייה, מה שאתה מוציא עכשיו באמת שלך. ולא קיבל עליו, אמר, אני לא נכנס פעם שנייה. כבר נכנס, לא נכנס פעם שנייה. אמר רב פנחס, נתנו לו מכס 3 שנים ולא קיבל עליו. אמרו לו, תשמע, אתה תקבל רשות לגבות מכס, ומה שתגבה שלך? זה הרבה כסף, נכון? לא קיבל עליו. אמר, לא דיי שיכעסתי לאלוהי פעם אחת, אלא שהכעיסנו פעם שנייה. אמרו לו, מה, אתה מתחצף? טיטוס אמר לך להיכנס פעם שנייה, אתה לא נכנס. מה עשו לו? נתנו אותו בחמור של חרשים, והיו מנסרים בו, היה מצווח ואומר, וואי, אוי, אוי, שיכעסתי לבורי. והרב עליו שלום שואל, איך ייתכן? פעם ראשונה, אז פנים, נכנס להיכל לקחת את המנורה, וזה בסדר, הוא לא מפחד. הוא לא אכפת לו להכעיס את בוראו.
פעם שנייה פתאום נהיה צדיק, מנסרים אותו בחמור של חרשים. מה זה חמור של חרשים? זה סוג עינוי שהיו עושים הרומאים. היו מגלגלים, מכניסים מישהו לתוך גלגל כזה, שכל סיבוב הוא נחתך, כל סיבוב הוא נשרף, כל סיבוב... ככה, עינוי כזה איטי, הורגים אותו בצורה איטית. וזה כאב נורא. זה כאב נורא. אז מה אומר אוי לשכחה? תגיד, אוי, שורף, אוי, כואב, אוי, נחתך, אוי, אוי לשכחסתי את בוראי. איך להתהפך ככה? שהוא כמו אמר רבי עקיבא, לא מרגיש את הכאב של הזה. איך יכול, איך להתהפך? אומר הרב עליו השלום, זה כוחה של מנורה. הוא נגע במנורה. נגע במנורה הטהורה. התהפך הנשמה שלו. התהפכה הנשמה שלו. המנורה כוחה לא רק להעיר, זה מהעיר את הנשמות. זה עצום, זה הכוח של המנורה. חכמנו אומרים, הרוצה להחכים, ידרים שערי מנורה בדרום. תגיד, מה? אני נמצא בכנסת, המנורה הייתה בזמן בית המקדש, מה זה קשור אליי עכשיו? ובחלון גם עכשיו, אם אתה מדרים ואתה מכוון על המנורה שבדרום, אתה מחכים. אבל זה לא, זה לא, יש מנורה בבית דין של, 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 של מטה, יש מנורה של מעלה. כשאדם מכוון לדרום בתפילה שלו, הוא זוכה להחכים, כי הכוח של המנורה הוא כוח עצום. לכן, יהודה יודע את הכוח של המנורה. יודע שיש בעם ישראל אנשים, התייבנו אנשים, זה... זאת אומרת, אני אדליק את המנורה, זה צורך מערכתי, זה צורך צבאי, זה צורך לאומי, אני מדליק את המנורה, עם ישראל מתהפך. כל אלה שמשרתים את יוון וכל צבאה, התהפכו לטובה. זה הכוח של המנורה שהוא מעורר, מאיר את הלבבות של עם ישראל. ולכן הדבר הזה כולו ממש מביא ישועה גדולה לעם ישראל. צריך לזכור את זה, זה דבר פלא. הכוח של המקדש, אנחנו יודעים שכשיבנה בית המקדש לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו את מלחמה. תגיד, איך יכול להיות? אתה בונה מקדש, איך זה משפיע על כל העולם? זה בית מקדש יושב על אבן השתייה, התשתית של העולם. וכל נגיעה שנוגעים בו הוא מאיר את כל... אנחנו גם רואים את זה היום. איך בית המקדש מניע את, את העולם כולו? זה כוח עצום. כוח עצום, זה יהיה רצון שנזכה באמת, תדליק את המנורה, תאורה במקדש, שזה באמת דבר גדול. דבר קטן, אולי גם גדול, דיברנו שבוע שעבר על היוונים של דורנו, על רוסיה שניסה להשכיחם תורתך ולהעבירה מחוקי רצונך. אז אחרי שדיברנו בשיעור, שאלתי את הרב רובן פיירמן, שעלה מרוסיה. אז הוא סיפר לי שני דברים שהם ממש מבהילים, וזה כדאי לזכור אותם. הוא אומר, ידע לך, מי שיצר את כל המהפכה הזאת, זה היה יהודים. זאת אומרת, יש תמונה של הפוליטבירו, שזה הממשלה של רוסיה. מהפכה של 200 מיליון תושבים היו ברוסיה. מי שניהל את המהפכה, זה קבוצה. בקבוצה 13 אנשים, מתוכם 10 יהודים. 10 יהודים, וכל השלושה, הוא אומר, זה השתמשו בהם כבובות. הם לא היו מסוגלים לעשות מהפכה כזאת. היהודים חשבו שככה מביאים גאולה לעולם, כמו המתייבנים בימיהם. מי היו המתייבנים? המתייבנים היו האליטות, הכהן הגדול וזה, כל מיני. אנשים חשבו, ככה נביא גאולה, הנה, דרך היוונים, תיקון עולם וזה. ומה יצא מהעשרה האלה? את כולם סטלין הרג בתיאורים הגדולים. כמו שעשו פה ליוסף משיטה. הוא היה יד ימינו של טיטוס. כן? הוא מדריך אותו, הוא פורס לו את הדרך, הוא זה שנכנס להיכל ראשון, מה שהרומאים פחדו להיכנס. הוא משרת אותו. אז מה הוא עושה לו? פעם אחת, עושה לו את היסורים הכי גדולים שיכול להיות.
זה עונשם של מתייבנים. השם ירחם, זה דבר נורא, צריך לזכור את זה. הכוח של המקדש הוא כוח עצום. ויש, זה נרמז לנו בשולחן ערוך, השולחן ערוך רומז את זה. אני מציע לכל אחד להסתכל בפנים לראות את זה. סימן א' בשולחן ערוך, סימן הראשון בשולחן ערוך. מה זה שולחן? מה הסעיף הראשון בשולחן ערוך? זה כל אחד יכול להגיד בעל פה. התגבר כארי, לעמוד בבוקר, לעבודות בראש, יום עורר השחר. סיפור קטן, מספרים על הבבא סאלי, שהיה רגיל להתפלל בנץ. גם הוא היה ישן מאוחר, היה הולך להתפלל בנץ. אמרו אותו, למה אתה כוח מתאמץ? ישנת מאוחר, תתפלל מיד שני. היה זמן, קריאה שמע, 3 שעות. הוא אומר, אחרי 120 אני אבוא לשמיים. והתחיל לשאול אותי מה עשיתי. אז איך ישאלו אותי? יפתחו שולחן ערוך. תגיד, הסעיף הראשון, קיימת? אם אני לא אגיד שקיימתי את הסעיף הראשון, אני אגיד, מה? איך אני אראה שם? אז הוא אומר, אני קודם כל את הסעיף הראשון מקיים, התגבר כארי, מה זה הסעיף השני? הרוב לאדם לא יודע. הסעיף השני מאוד חשוב. הוא אומר השולחן ערוך בסעיף השני, המשכים להתחנן לפני בוראו, יכוון לשעות שמשתנות המשמרות, שהן בשליש הלילה, ולסוף שני שלישי הלילה, ולסוף הלילה. שהתפילה שיתפלל באותן שעות על החורבן ועל הגלות רצויה. אומר השולחן ערוך, כשאתה מתפלל על בית המקדש, תתפלל מתי? בשליש הלילה, בשני שליש הלילה, בסוף שלישי הלילה. והסעיף שאחריו, גם, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. והסעיף של אחריו גם קשור לזה. טוב מעט החנונים, בכוונה, מהרבות, אל תדקלי מילים, תהיה שם. וכל הסעיפים האחרים בסימן הזה, כולם עסוקים בזה. למה השולחן ערוך מדבר על זה? פשוט. כי הגמרא מתחילה את כל השס בזה. כל השס, איך מתחיל? מסכת ברכות, נכון? דף ג' תניא רבי אליעזר אומר 3 משמרות הווה הלילה. כל אחד מכיר את זה. ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי, שנאמר השם ממרום ישאג וממעון קולו ייתן קולו שאוג ישאג על נבאו. והגמרא מסבירה מה הוא שואג. אומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את החלי והגליתים לבין האומות. וכך הגמרא מספרת של רבי יוסי, שפעם אחת יחס לחורבה להתפלל, ואליהו הנביא בא ושמר לו על הפתח, והוא אומר לי, אליהו שואל את רבי יוסי, תגיד לי, מה הקול שמעת על החורבה? ואמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, מקודם אריה, עכשיו יונה. ואומרת, אוי לבנים, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתי לבין האומות. ואמר לי, אליהו הנביא אמר לי, חייך, כך אומר רבי יוסי, אמר לי אליהו הנביא, חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום, 3 פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד, לא רק 3 פעמים, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ועונים יהיה שמו הגדול מבורך, כמנה יש מרבה מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו ואומר, אשרי המלך שמגלסים אותו בביתו כך, מה לו לאב שהגלה את בניו, או אלה בלבנים שגלו מעל שולחן אביו. זאת אומרת, שכשאדם מתפלל, זה מה שקרה עם רבי יוסי, במקום שיאגות, זה כמו יונה. למה? מתהפך. כי כשאדם מתפלל, בזה הוא מביא גאולה. בזה הוא מביא גאולה. ולכן אומרת הגמרא, אומר לך, דע לך, אני למד אותך ללכות תפילה, ולמד אותך ללכות קריאת שמע, ולכות ברכות קריאת שמע, כל מסכת ברכות. וברכת הנהנים, וברכות הראייה, וכל מסכת ברכות. אבל הכי חשוב שתזכור, שהקדוש ברוך הוא שואג. אומר השולחן ערוך, וגם אתה אותו דבר.
למה הגמרא מספרת לך? שגם אתה. ואני תפילתי לך, השם, את רצון, בשעה שהקדוש ברוך הוא מתפלל, בשעה שהקדוש ברוך הוא שואל כארי, באותה שעה אתה תתפלל. ואם בגמרא, חכמנו בגמרא, ראו לכתוב את זה בתחילת כל השס כולו, גם אומר השולחן ערוך, גם אני אכתוב את זה בתחילת ההלכות כולם. וזה פלא. למה פלא? מכיוון שכל ההלכות האחרות בפרשה, בסימן הזה, עוסקות בקורבנות. טוב לומר פרשת העקדה והמן ועשרת הדיברות ופרשת עולה ומנחה ושלמים וחטאת ואשם. מי שמסתכל בשולחן ערוך, זה לא המקום. מתי המקום של קורבנות? מי שמסתכל, זה בהתחלה יש לך הלכות ברכות השחר ונטילת ידיים ואשר יצר וציצית ותפילין. רק בסימן ממחת השולחן ערוך מגיע ללכות תפילה. רק בסימן ממחת קורבנות, ברוך שאמר, השתבח, ברכות קריאת שמע, שמע, 18. אם אנחנו רוצים לכתוב את ההלכות של קורבנות בזמן, במקום זה, בסימן ממחת, למה הוא מביא את השולחן ערוך פה בסימן א'? כי זה חלק מהשאגות. איך אתה שואג על בית המקדש? אתה קורא קורבן עולה, אתה קורא תמיד, אתה קורא קטורת, אתה קורא לפי השולחן ערוך, תקרא גם חטאת, גם אשם, גם עולה, ותגיד, יהי רצון, כאילו קרבתי עולה, וגם תגיד את, את הפסוק, ושחט אותו למזבח צפונה, וגם מקשת הכיור, וגם תרומת הדשן, ותמיד, כל זה. לפי השולחן ערוך, תקרא את כל ההלכות האלה שקשורות לבית המקדש, כדי לעורר את השאגה. זה הכל, זה חשוב, זה הכל. מזה הכל מתחיל. וזה מבין יהודה. אומר, יהיה בית מקדש, הכל יתהפך. יהיה מנורה, הכל יתהפך. לכן שולחן ערוך אומר, תתחיל עם זה. הגמרא אומר, תתחיל עם זה. זה הכי חשוב. זה מה שדוד המלך מבין בעקבות המגפה שהייתה לו. זה מה שחשוב. תתמקד במה שחשוב. ככה גם כן יש בספר חגי. ספר חגי זה חנוכת הבית השני. שם כתוב תיאור חודש אלול. שנת שתיים מדריפש בחודש השישי ביום אחד. זאת אומרת א' אלול. היה דבר השם ביד חגי הנביא אל זרובבל בן שאלתיאל פחת יהודה וליהושע בן יוצלק הכהן הגדול. למה? העם הזה אמרו, עכשיו לא הזמן לבנות בית מקדש. העם הזה אמרו, לא את בו את בית השם להיבנות. וכולנו מכירים את הנבואה, הוא אומר להם, מה, אתם בבית שלכם, יש לכם כיור, יש לכם מטבח, יש לכם סלון, יש לכם מרפסת, יש לכם חניה ומכונית והכל, ואני, לא, בית השם חרב. אומר לכם, יש לכם צרות, לכן לא הכל הולך טוב. כי מקום השפע של העולם, זה בית המקדש. אין בית מקדש, זעתם הרבה, אבי מעט. אכול, אין לסבעה, שתו ואין לשוכרה. ואז אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אתם צריכים להתאמץ. והם שומעים את זה, את הנבואה של חגי, והיראו מאוד, והיראו מפני השם, מפחדים, וואו, מה עשינו? ואומר חגי, מלאך השם במלאכות השם לעם, אני איתכם נאום השם. אני לא נגדכם, אני בעדכם. אני לא מטיל עליכם משימה שאין לכם בכוחכם לעשות. זה בכוחכם לעשות, אני איתכם. וירא השם את רוח זרובבל בן שאלתיאל פחת יהודה, ואת רוח יהושע בן יוצלק הכהן הגדול, ויבוא ויעשו מלאכה בבית השם צבאות אלוהיהם, ובאמת הם מתחילים בחודש, מתחילים קצת בחודש אלול, אבל הנחת האבן הראשונה הייתה בכף דלת, כף דלת כסלב, ובקפה כסלב זה הייתה חנוכת המזבח בימי חגי. בימי חגי זה הייתה חנוכת כף דלת, כפה הם מתחילים. הוא אומר להם, מן היום הזה והלאה, אברך. למה זה חשוב כל כך? כי באמת,
חנוכת בית ראשון וחנוכת בית שני וחנוכת בית שלישי, כן? וגם חנוכת המזבח בימי חשמונאים היא חשובה מאוד מאוד מאוד. להבין את החשיבות שלה, נזכיר רק ששלמה המלך חונך את הבית הראשון מתי? ביום כיפור. ולא צמה באותו יום כיפור, נכון? למה? חשוב. חשוב מאוד. לחנוך את בית המקדש בשמחה גדולה. ממי למד את זה? אומרת הגמרא, למד את זה מהנשיאים. הנשיאים כתוב שהקריבו את הקורבן שלהם גם ביום שבת. הגמרא מקשה, איך הקריבו ביום שבת? בשבת הרי מותר להקריב רק קורבן ציבור, וזה קורבן יחיד. הם תרמו קורבן, נדבה, נכון? נדבה, לא מקריבים בשבת. קורבן תמיד כן, קטורת כן, זה קורבן ציבור, אבל קורבן... חנוכת המשכן, דינים מיוחדים. חנוכת המקדש, דינים מיוחדים. יחזקאל כתוב שכשהוא מתאר את חנוכת הבית השלישי, כה אמר השם אלוהים, בראשון באחד לחודש, תיקח פר בן בקר תמים וחיטת את המקדש. חטאת? אומרת הגמרא במנחות, עולה היא. זה עולה, לא חטאת. אמר רבי יוחנן, אני מצטער, אין לי תשובה. פרשה זו, אליהו עתיד לדורשה. לא יודע. רבי יוחנן, רבי יוחנן, מה רדי ארד ישראל? לא יודע. יש דינים מיוחדים בחנוכת המקדש. כך היה במשכן, כך בית ראשון, כך גם פה. אמר רבה שאמר מילואים הקריבו בימי עזרה. יש בספר עזרה כתוב שכשהם באים ומקימים את המקדש השני, כן? אז כתוב ועבדו בני ישראל כהניה ולוויה ושאר בני גלותה חנוכת בית אלהה דנה בחדווה. חנכו את בית המקדש בחדווה. והקריבו לחנוכת בית אלהד עינה, תורין מעד, הכרין 200, אמרין 400, וצפירי זין לחטאל. קיצור, יש פה תיאור ארוך. ועשו את החנוכת. גם עזרה עושה, אז אומר על זה הרמב״ם, יש מצווה מיוחדת מהתורה לחנוך את בית המקדש. מאיפה הוא לומד את זה? יש פסוק. כולנו אומרים את זה כל הזמן, אף פעם לא שמנו לב. איפה כתוב בתורה מצווה לעשות חנוכת הבית? כל יום אתם אומרים את זה. אם לא שהרמב"ן עניין אולי לא רואים את זה. תראו את הפסוק. זאת התורה לעולה ולחטאת, למנחה ולחטאת, ולאשם ו... מה זה מילואים? מה זה מילואים? וזה לחשלויים, אשר ציווה השם... מה זה מילואים? מילואים זה... הקורבן שהקריבו בחנוכת המשכן. אומר הרמב"ן, זאת מצוות עשה מן התורה לחנוך את בית המקדש, ולכן יהודה המכבי חונך את בית המקדש מחדש, חנוכת המזבח. את הבניין כולו לא צריך, כי לא עשו אותו, אבל את המזבח החליפו, כי הקריבו לעבודה זרה, אז הם חנכו אותו, כי זאת מצוות עשה מן התורה. ואומר הרוקח, אחד מהראשונים, אומר, כמו שבזמן משה רבנו, כשחנכו את המזבח, הדליקו את המנורה, נכון? מיד אחרי קבלת הנישואים, כתוב, זו בעלותך את הנרות. למה? זה מחובר, תכף נראה למה זה מחובר. אז גם בזמן יהודה חנכו את המזבח ומתוך זה הדליקו גם את המנורה. למה זה קשור? כי כתוב בהלכה שכאשר מדליקים, איך מדליקים את המנורה?
כתוב, אם הנר המערבי נשאר, אז מדליקים ממנו. אבל נר מערבי שקבע מהדלקה, מדליקים אש מהמזבח, ואיתו מדליקים את המנורה. זאת לא גפור, אתה לוקח אש מהמזבח, ועם האש מהמזבח החיצון, יש קשר בין המזבח למנורה. אז יש קושיה גדולה, של איזה הרב אליושי, אומר, יש פה קושיה. אומר, את המזבח חונכים בתמיד של שחר, כך אומרת הגמרא במסכת מנחות. כן? את המנורה חונכים בנרות של בין הארבעים. מתי חנכו את המזבח? בכ"ה כסלו. כ"ה כסלו חנכו אותו בתמיד של שחר, נכון? אז איך הדליקו את המנורה? הרי מנורה זה בלילה. וכדי להדליק אותה אתה צריך מהאש של המזבח, והאש של המזבח זה רק בבוקר. אז איך הדליקו את המנורה? אז פעם שמעתי מאבא עליו השלום, שאומר, תירוץ, אומר, הרמב״ם פוסק שמנורה מדליקים גם בלילה וגם בבוקר. אבל זה תירוץ קשה, כן? מכיוון שההלכה אומרת שחונכים את המנורה בהדלקה של בין הארבעים. אז איך היו עושים את זה? כן? אז יש תוספות יום טוב כותב, הוא כותב שבאמת הם נכנסו למקדש בכף כסלב, והם ניקו את המקדש והחליפו את המזבח והחליפו אותו עד כפי כסלב, ובכפי כסלב מהאש של המזבח הדליקו את האש של המנורה והדליקו. אז זה מחובר אחד לשני. לכן חנוכת המזבח והדלקת המנורה קשורים אחד לשני. כן? ויש פירוש מאוד מעניין שאומר, מפני מה דחו, מפני מה יצא, נכנס יהודה בכ"ה כסלו, מכיוון שכשמשה רבנו בונה את המשכן, אז הוא גמר לסיים אותו בכ"ה כסלו, אבל הוא לא חנך אותו, חיכה עד ניסן. למה חיכה לניסן? כי אמר בניסן נולד יצחק. מה זה קשור? למה יצחק קשור למשכן? למה בגלל יצחק נדחה את חנוכת המשכן עד ניסן? כי כל הקורבנות אנחנו לומדים מיצחק. אחרי שיצחק נעקד על המזבח, בא אברהם ועוקד את העיל ואומר, פה יהיה בית מקדש. זה חנוכת המקדש הראשונה. מתי? בעקבות עקדת יצחק. זה היה בניסן. אומר משה, אנחנו נחנוך את המקדש בניסן. אבל מכיוון שבאמת נסתיים בניין המזבח בכ"ה כסלו, אומר הקדוש ברוך הוא, הלילה שלם לו. מה שילם לו? חנוכת בית חשמונאי. ויש דבר מעניין, מאוד מעניין, בספר אור זרוע, שוב אחד מהראשונים, כתוב, הוא מביא בשם מורו, פירש מורי רבי יהודה בר יצחק. הוא אומר דבר מעניין, מפני שהיו תרודים כל שבעה ימים בבניין המזבח, ובכלי שרת, כן? אז לכן לא היה להם זמן לטפל במנורה, ונעשה להם נס שהשמן דלק שמונה ימים. אם היו מקדישים לו זמן, היו מייצרים שמן. לא היה להם אפשרות, השתמשו בו. ולמה היא נוהגת לדורות? אחי ורעי, זה דבר, תרשמו אותו, שימו אותו בפתקה, שימו אותו בכיס. אל תשכחו אותו. ולמה חנוכה נוהגת לדורות? אלא שעשאו בצער באותם ימים שנכנסו יהודה וחייליו למקדש, היה צער, צער גדול. הם רואים את המקדש מחולל, חצי מהאחים שלהם מתייבנים, עוד רבע במערות, המצב של עם ישראל על הפנים, הקרבות לא נגמרו, היו בצער.
ואף על פי כן הם הופכים את הצער לשמחה. ואמרו בו הלל והודאה. אומר, מכיוון שהם הפכו את הצער לשמחה, והדליקו בו נרות הטהרה, לכן חנוכה ופורים לא בטלים. וזה מה שהוא כותב באור זרוע, שחנוכה לא בטל, זה חידוש גדול. פורים כתוב, ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזה חנוכה יוסף מזרם. באמת רבי יוסף קארו כותב במגיד מישרים, חנוכה גם לא בטל לעולם. מאיפה למדו את זה? מכך שהם הצליחו להפוך את הצער לשמחה, בגלל זה חנוכה לא בטל לעולם. פלא גדול. כן? וזה דבר גדול להבין, שתקנו אותו לעתיד בהלל ובהודאה. למה בהלל ובהודאה? כי הם הצליחו להפוך את הצער להלל ובהודאה, הגם שהם היו מסתכלים, היה להם סיבות להתלונן ולבכות, והמצב לא טוב וזה. במקום לתלונן ולבכות, הם אמרו, יש לנו משהו טוב, נגיד תודה. יש לנו משהו טוב, ניצחנו קרב אחד, נגיד תודה. עוד קרב ננצח, עוד פעם נגיד תודה. נכנסנו למקדש, במקום לבכות על זה שהוא מחולל, נגיד תודה. תיארנו את המזבח, במקום לבכות, נגיד תודה. כל פעם הם קיימו ושמחת בכל הטוב שנתן לך השם אלוקיך ולביתך. הם קיימו את הדבר הזה, בזכות זה הם זכו, ועד כדי כך. יש, הגמרא אומרת, שמן שהם הדליקו בו, היה שמן, שמן זית זך, מצאו פח, נכון? איזה מנורה הם הדליקו? הרי את המנורות היוונים לקחו, זהב, הם אוהבים זהב. אומרת הגמרא, שיפודים של ברזל. שיפודים של ברזל? למה לא נעשה להם נס והברזל התהפך לזהב כמו אצל רבי חנינא לבן דוסא? אם נס, אם כבר נס, יהיה נס עד הסוף. שמעתי פעם מחותן שלי הרב גרינברג אומר, יש הבדל. המנורה זה כלי, נכון? והשמן זה התוכן. לפעמים הכלים לא מושלמים. המקדש לא מושלם. היה כמו שהיה. הצבא שלו לא מושלם. חצי מעם ישראל כן, חצי מעם ישראל לא. לא תמיד התנאים החומריים מושלמים. היו מצבים בעם ישראל שהתנאים החומריים לא היו מושלמים. זה לא מעכב. העיקר שהתוכן הפנימי יהיה מושלם. שהשמן יהיה טהור. את המנורה אפשר... וזה גם מסביר דבר מעניין. כתוב, אנחנו אומרים על הניסים, הדליקו נרות בחצרות קודשך. כולם שואלים, נרות מדליקים בחצר? נרות מדליקים בתוך ההיכל, מה זה בחצרות? יש לי הרבה תירוצים. הרב סולובייצ'יק מתרץ ואומר, מכיוון שהמזבח עוד היה מחולל, וההיכל היה מחולל, ויש מצווה לנקות ולטהר את בית המקדש, כמו שכתוב בהפטרה שקוראים בשקלים, בין שבע שנים יואש ומלכו. כתוב שם שמתארים את הבית מזמן מנשה, נכון? אז אומר למה? זה חלק מהמצווה לטהר את המקדש. אז הם תיארו את המקדש, עוד לא היה נקי, לא היו יכולים להדליק בפנים. לא היו יכולים להדליק בפנים, הדליקו בחצרות קודשך. כך מתרץ הרב סולובייצ'יק. החתם סופר אומר שהמנורה של השיפודים שדיברנו, הדליקו אותה בחוץ כדי להראות לכולם את הנס שקורה בפנים. היו שתי מנורות, אחד בפנים ואחד בחוץ, כדי להראות את הנס. בכל מקרה מדובר בדבר לא רגיל. לא רגיל. זה לא, עוד לא היה מוכן. ולמרות זאת, ולמרות שהיה קשה, הם מחליטים לעשות את ה... חנוכה שלהם בשמחה גדולה, בהלל ובהודאה, לכן לדורות נקבע חנוכה בהלל והודאה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. והגמרא אומרת, דבר מעניין, הגמרא אומרת, הגמרא מפורסמת, למה לא אומרים הלל בפורים? הגמרא אומרת שלוש תירוצים, למה לא אומרים הלל בפורים? תירוץ ראשון, שלא אומרים נס, לא אומרים הלל על נס שבחוץ לארץ.
למרות שבפסח כן, אבל אז לא היה ארץ ישראל. פה זה אחרי ש... לכן לא אומרים נס על... נס של חוץ לארץ. תראות שני, המגילה זה הלל, כמו הלל, ותראות שלישי, שבזמן אחשוורוש היינו משעובדים, מה הלל אתה אומר, הללויה, הללו עבדי השם, אנחנו לא עבדי השם, אנחנו עבדי אחשוורוש, עקרתי עבדי אחשוורוש, אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש, לא יכולים לומר, שלוש תירוצים בגמרא, שלושת התירוצים האלה לא היו בחנוכה. למה? הדבר הראשון כדי שתוכל לומר הלל, זה שלא תהיה משועבד. אם אתה משועבד, אתה לא יכול לומר הלל. לכן רק אחרי שיהודה מצליח לשחרר את עם ישראל מהשיעבוד, אז הוא אומר הלל, בודה. כי אם אתה משועבד, אתה לא יכול לומר הלל. נכון שבגלות היו אומרים הלל, אבל זה הלל על נס שהיה הפעם. על נס שקורה עכשיו, זה חייב להיות נס שאתה משוחרר. אז אתה חייב להיות משוחרר, זה בארץ ישראל, אז אתה יכול לומר הלל, לכן קבעו שמונת ימי חנוכה לא בלל ודעה, וצריך לזכור שזה מיוחד לחנוכה. יש עוד הלכה מאוד חשובה להזכיר אותה. מי שמסתכל בעל הניסים, על הניסים של פורים ושל חנוכה, אותו דבר. מתחיל בימי מתתיהו ובמרדכי. כשעמדה מלכות יוון הרשעה, כשעמד עליהם המן הרשע. ואתה ברחמך הרבים, ואתה ברחמך הרבים. ועשית מהם ניסים נפלאות, עשית מהם נס פלא. נדע שמך וזה עושה, אותו דבר. זה מתחיל אותו דבר, זה מסתיים, אותו תבנית. גם חנוכה, גם פורים. רק מה? בפורים לא כתוב לך, עשית שם גדול וקדוש בעולמך. לא כתוב דבר הזה. ואילו בחנוכה כן. ואני כל שנה מזכיר לעצמי את ההבדל הזה, בכל פעם בעל הניסים, תשימו לב לזה. אתה אומר, רק בחנוכה, לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. למה? הרי בפורים היה קידוש השם גדול. ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר, אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה ושון ליהודים, ורבים מהם ארץ מתייעדים, וכל שרי המדינות אשר למלך, ואחשתר פנים, מנסים את היהודים, כי גדול מאוד חייבים את המלך, משימו לך בכל המדינות. נו, אז היה כאילו ששם עולמי, בפורים. ואתה לא אומר את המשפט הזה, לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. לא אומרים את זה בפורים, רק בחנוכה. למה? כי כנראה מה שהיה בחנוכה היה פי אלף יותר ממה שהיה בפורים. כך אומר הנביא חגי, כה אמר השם צבאות, עוד אחת מעט ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ, את הים ואת החרבה, והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר השם צבאות. אומר רש"י, זה מה שהיה בחנוכה. אחרי הצלת עם ישראל, אחרי שהפילו את האימפריה היוונית, העולם כולו הזדעזע. איך יכול להיות? קובץ אנשים מצליחים להפיל את הגדולה שבאימפריות ונצח אותה. כולם מתבלבלו. מה זה הדבר הזה? איך יכול להיות? איזה אלוקים יש לעם ישראל? איזה אלוקים גדול? כנראה הלילים האלה לא משהו. אנחנו באמת יודעים שבימי בית שני, היו הרבה אנשים שהתעוררו ליהדות, אונקולוס מתגייר, ועוד אקילס מתגייר, ועוד בילויה גיורת, וכל מיני. איך מתעוררים? וזה, אונקולוס היה בן אחיו של טיטוס, מתוך חצר המלוכה. והיו שואלים את רבי יהושע בחנה שאלות, וזה שואלים שאלות, וכולם שואלים, איך יכול להיות? מתעורר להם הלב, נפתח להם הלב. איך נפתח? בנס חנוכה. נפתח הלב לעולם. לא שכולם יהדו באותה שעה. נפתח הלב, ועל הגל הזה רחבה הנצרות. כשהיא ראתה שהעולם, הלב נפתח בעולם, אמרה, נתפוס את זה. אם אינו אנחנו תופסים את זה, הכל היה נראה אחרת. אבל זה מה שקרה בנס חנוכה. כך כתוב הפסוק,
ובאו חמדת כל הגויים, באו כולם לראות יותר ממה שהיה בית שלמה. גדול יהיה כבוד הבית הזה, האחרון מן הראשון. אמר השם צבאות, ובמקום הזה אתן שלום נאום השם צבאות. זאת אומרת, באותו שעה שיהודה מנצח את היוונים, ומדליקים את נרות חנוכה, באותה שעה יש התהפכות, התהפכות בעולם כולו. אני חוזר למה שסיפר לי הרב ראובן פיירמן, אומר לי, איך נפלה מלכות רוסיה? אמרתי לו, מה זאת אומרת, היה בתפשין נון ב' משהו כזה, היה הציבור הפגין וזה. אומר, דע לך, הכל מתחיל, כמו שהמהפכה התחילה עם היהודים, עד שהרגו אותם, גם הכל נפל בגלל היהודים. אומר, היהודים, אחרי ששת הימים, ששוחררה ירושלים, התעוררו כולם. אני פעם שמעתי את שרנסקי מספר. אומר, אני אומר, לא ידעתי כלום. כמה דורות של נתקו אותנו מיהדות. אומר, הדבר היחידי שאני יודע שאני יהודי, זה ששונאים אותי. זה, כל השאר, לא ידעתי שמה ישראל, לא ידעתי מה זה ירושלים, לא ידעתי כלום, שום דבר. אבל ביום ששוחררה ירושלים, הלב שלי פרח. הלב שלי התעורר. אמרתי, ירושלים שוחררה? לא יודע אפילו איפה זה ירושלים, לא יודע איך יש, לא יודע כלום. אומר, אבל זה היה כל כך חזק, לא רק אצלי, הרבה יהודים התעוררו, ירושלים, ירושלים, ירושלים. התעוררנו, ואמרנו, מה נעשה? נחטוף מטוס ונטוס לירושלים. כידוע, תפסו אותם, הכניסו אותם לכלא, מה זה כלא? סיביר. מה ידעתי? כלום. הייתי אמור להישבר אחרי יומיים. לא נשברתי. אני כל הזמן בכלא, לא יודע כלום. אבל מתמיד בזה בתוקף גדול. אותו דבר סיפר לי יולי אדלשטיין. הוא אומר, אני לא ידעתי שום דבר. כלום. קצת נחשפתי ללמוד עברית. תפסו אותי, עשו לי משפט. הוא אומר, כל המשפט, אני יושב, יושב במשפט, הולכים לגזור דיני, למוות, לחיים, לסיביר. אומר, לא, לי לא, כל המשפט אני רק חושב בשאלה אחת, איזה נרות מדליקים היום חנוכה? שתי נרות או שלוש נרות? הוא אומר, זה הדבר הכי שמעסיק אותי. ואני מוקף אנשי קג"ב, שלא אוכל להגיד שלום לאשתי. והשופט, הסנגור והקטגור, וכולם מדברים, ואני רק יושב וחושב, כמה נרות מדליקים היום בחנוכה? לא ידעתי כלום. אומר, ואני, ברגע שהשופט אומר, גזר דין, סיביר, כך וכך שנים, ככה נרגע המתח בעולם, השומרים טיפה לא שמו לב, אני קם, שואלתי אשתי, כמה היום? היא אומרת לי שניים. קפצו עליי כל הקג"ב, הפילו אותי לרצפה, איך יעשת לשאול? מה? ומה התכוונת? ומה ענתו לך? איזה סוד מדינה אמרו לך פה? אומר, אני הייתי מאושר באדם, אני יודע, עכשיו מדליקים שתי נרות. לא ידעתי כלום, לא תפילין, לא קשיר, כלום, אז זה ידעתי. אומר, הלכתי לכלא, לחדר שלי בכלא, שילמתי, קניתי שני גפורים, שמתי אותם בחלון. אמרו לי, מה אתה עושה? הסברתי להם. מה זה חנוכה, מה זה יהודה, מה זה... שמתי את הנרות, לא יודע כמה זה בדיוק היה קשיר, אבל... אומר לי, הדלקתי את הנרות, וברוך השם, אומר, אשהו סיפר לי, אמר, היום אני יושב ראש הכנסת. סיפר לי הרב פיירמן, אומר לי, האנשים האלה שנלחמו, וניצחו, בסוף שחררו אותם, עלו לארץ ישראל. זאת אומרת, האנשים האלה, הבודדים, הם העירו את הרוח של 200 מיליון אנשים ברוסיה שהפילו את המלכות הרשע הזאת. ככה זה. לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. זאת אומרת, כאשר יהודים מתעוררים וחוזרים לאמונת אבותם, זה לא רק הם מתעוררים. ההתעוררות שלהם יוצרת התעוררות עולמית. העולם כולו מתהפך. העולם כולו משתנה. זה דבר, צריכים לדעת את זה. גם היום, ברוך השם, אנחנו רואים שעם ישראל מתחזק, העולם משתנה. אחת הדוגמאות, תזכור את זה, זה כמה מלחמות היו בעולם כשאנחנו היינו בגלות, כמה שפיכות דמים הייתה. מלחמת העולם השנייה,
עשרות מיליונים נהרגו. העולם נשטף בדמים. נגמר מלחמת העולם השנייה, באנו לארץ ישראל, שפע של ברכה לעולם. הכלכלה בעולם עלתה, המלחמות בעולם ירדו, החינוך בעולם עלה, כל דבר טוב עלה, תוחלת החיים בעולם עלתה, העולם מתמלא ברכה. ממש כמו, זה עוד לא בית מקדש, רק יהודים יושבים בארץ ישראל, כל העולם מתמלא שפע. אני פעם בדקתי, כמה שפע העולם קיבל לפני 70 שנה וכמה היום. בלי השוואה בכלל. בלי השוואה, איזה שפע העולם קיבל מאז שיהודים יושבים בירושלים. איזה שפע העולם קיבל מאז שאנחנו חזרנו לארצנו. זה לא יאומן, שאת לא יאומן הדבר הזה. פלא גדול. וזה מה שאנחנו קוראים בעל הניסים. כשעם ישראל חוזר למקום המקדש, כשעם ישראל חוזר לירושלים, שם זה מצליח את אוהביו, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. זה מה שקרה לנו. וזה מה שקורה גם עכשיו. אנחנו, לחג חנוכה, מודים, מהלילים לקדוש ברוך הוא, על כל הטוב שהוא עשה לנו. ומודים בשמחה. והזכרנו כבר בעבר, מה שכותב רב שלמה זמן אוירבך, שכשאדם מדליק נרות ואומר הנרות הללו, בזה הוא מקיים מצוות להודות ולהלל. להודות ולהלל זה לא רק בזה. וגם כשאדם מספר את הסיפור של חנוכה, להודות ולהלל. אדם לא יגיד, אני, טוב, הדלקתי את הנרות, שתי דקות, שלום. זה לא המצווה, עיקר המצווה, להודות ולהלל. ולכן כתוב שנשים לא עושות מלאכה. למה? כל זמן שהנרות דולקים, לפחות חצי שעה, כדי שיהיה זמן להודות ולהלל. תשב, תדבר עם המשפחה, עם הילדים, תעמיק בנס חנוכה, מאיפה זה בא, תקרא, יש הרבה הלכות, הרבה שיעורים יש על הלכות חנוכה, והרבה תובנות להבין מה זה נס חנוכה, ובין השאר מה שדיברנו עכשיו, כי זה המצווה, להבין את גודל הנס, להבין את גודל הנס, ולהבין כמה צריך להודות ולהלל. ובמיוחד שחנוכה לא בטל, לא בטל לעולם. זה המצווה, זה הגדול המצווה, ולכן אנחנו מעריכים להסביר את עומק העניין, כמה הדבר הזה היה חשוב כולו, וכמה מהפך הדבר הזה עשה בעולם. וזה הדבר שצריך לזכור אותו, ואף על פי שזה לא היה מושלם. זה לא היה אצלם מושלם. עד כדי כך הרמב״ם כותב, חלק מהנס של חנוכה, שחזרה מלכות לישראל, יותר מ-200 שנה. מה הכוונה? חזרה מלכות ישראל יותר מ-200 שנה. מה מחשב הרמב"ם 200 שנה? אנחנו יודעים, 200 שנה, זה כולל מלכות הורדוס, זה כולל מלכות ינאי. ינאי, אנחנו יודעים מה הוא עשה, איזה צרות עשה לעם ישראל. הורדוס, השם ירחם. על זה אנחנו מודיעים לקדוש ברוך הוא, המלכות הורדוס ומלכות ינאי? קושיה גדולה. ומה התירוץ? אם אתה שם לב מה קרה לעם ישראל, אחרי מלכות הורדוס ומלכות ינאי, מה קרה? באה מלכות רומא, נכון? מה עשו מלכות רומא? איזה אכזריות שאין לה אח ורע. מה עשו מלכות יוון? איזה אכזריות שאין לה אח ורע. אז נכון מלכות ינאי לא הייתה מושלמת ועשה דברים רעים, ונכון מלכות הורדוס לא הייתה מושלמת ועשה דברים רעים, אבל אם אתה משווה את הורדוס וינאי לטיטוס ולאנטיוכוס, שמיים וארץ, אומר הרמב״ם, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שחזרה מלכות, למרות שהמלכות לא הייתה מי יודע מה. אבל המלכות הזאת שהייתה לא מי יודע מה, היא פי אלף יותר טובה ממלכות אחרת. יש שלא אומרים, גם היום, על המדינה, תשמע, יש את המלכות כזאת, הרבה קושיות, וצודקות, וצריך לדבר ולמחות ו... ברוך השם, יש לי כמה תיקים במשטרה על זה. צריך למחות. אבל אפשר להתבלבל.
שאנחנו מוחים, שצריכים לתקן פה, וצריך לתקן שם, זה לא מסתיר מעינינו להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. עדיף זה מאשר היטלר. עדיף זה מאשר סטלין. עדיף זה מאשר מוחמד השלישי. עדיף זה מאשר מוחמד הרביעי. אנחנו מודים ומעלים לקדוש ברוך הוא כמו שהיה בזמן מתתיהו ומנם. חזרה מלכות ישראל יותר מ-200 שנה, איזה מלכות, לא משהו. זה יותר טוב מטיטוס. מה עשה טיטוס? השם ירחם. מה עשו הגויים? השם ירחם. אנחנו יודעים על 2,000 שנה מה הם עשו לנו. גם אם המלכות היא לא מלכות מושלמת, גם אם המנורה השיפודים היא מברזל, גם הזה הם מודים ומעללים. וזה מה שאומר האור זרוע, בשם מגילת תענית. בזמן, בכוח זה, שהם הפכו את הצער לשמחה גדולה, לכן חנוכה לא בטל העולם. תהיה רצון שנזכה לראות חנוכת המזבח במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, יקרא חלבן תורה ומצוות שנאמר, ה' חפץ למען צדקו.